אנחנו רוצים עכשיו לחזור ולתת את הכבוד הראוי לגיבורים שנפלו בלחימה בהגנה על כולנו. והיום אנחנו עם הסיפור של רב סמל מתקדם במילואים יוסי הרשקוביץ, זיכרונו לברכה, מנהל בית הספר פלח בירושלים, שלפני נפילתו בלחימה בעזה, הייתה לו משימה להכניס ספר תורה לזכרו של חן אמיר, זיכרונו לברכה, שנרצח בפיגוע באוגוסט 2023. לאחר נפילתו של יוסי, זיכרונו לברכה, המשפחה החליטה להמשיך את דרכו, ובשבוע הבא תושלם כתיבת ספר התורה. רוצים לומר עכשיו שלום לעידו הרשקוביץ, אחיו של יוסי, ולעדיה כהן, אחותו של חן אמיר, זיכרונו לברכה. שלום לכם. שלום. צהריים טובים. צהריים טובים. עידו, נתחיל איתך, ספר לנו תחילה מאיפה נולד הרעיון של יוסי לבצע את המיזם הזה עם התלמידים שלו. אז ככה, הסיפור בעצם מתחיל אחרי יום כיפור, עם המאורעות שהיו בדיזינגוף. יוסי, היה לו מאוד קשה עם הדבר הזה, והוא החליט שהוא עושה מעשה, הוא קם ועושה, והוא החליט שהוא הולך להכניס ספר תורה לזכר חן אמיר. חן אמיר, הוא מאוד התחבר לדמות שלו, גם בחור לא דתי, גם מתל אביב, וגם הסיפור ההירואי שלו, שבגופו הציל בעצם הרבה מאוד אנשים. יוסי אמר שזה משהו שיגרום לאחדות, והוא החליט שהוא עושה את זה יחד עם התלמידים שלו, שבעצם הם יתחילו לאסוף בקבוקי מחזור, ובעזרת זה הם בעצם יממנו את הספר תורה. יוסי הרים טלפון למשפחה של חן, ביקש את אישורם לדבר הזה, והתכונן להתחיל עם המיזם מיד אחרי החגים. 7 לאוקטובר בעצם קטע את הרצף, ויוסי התגייס למילואים. וב10 לנובמבר הוא נהרג בבית חנון, ולאחר מכן בשבעה, הדס אשתו בעצם סיפרה לנו את הסיפור על הספר, והרימה טלפון לעדיה, ואמרה לה שאנחנו בעצם נמשיך את הדבר הזה, והתלמידים של יוסי במשך שנה אספו בקבוקים, עשו עוד כל מיני מיזמים, כי זה מבצע לוגיסטי לא פשוט, עשו עוד כל מיני מיזמים כאלה ואחרים כדי לממן את הספר תורה, ובאמת ביום שלישי הבא אנחנו מסיימים את הספר תורה, וצריך להגיד, זה לכבודו של חן עם הצבא של יוסי, ומי שתרמו את הספר הזה זה התלמידים שלו. היה לו חשוב באמת שהתלמידים יהיו שותפים בתוך הדבר הזה, כי ברגע שכל אחד מביא את הבקבוק וכל אחד דואג שזה יקרה, אז הוא מבין מה המשמעות, ולכן הוא רצה לעשות את זה בצורה הזאת. ומאוד מאוד, סיפור מאוד מאוד מרגש. הדבר שקצת חידד אותנו עוד יותר, זה שלאחר מכן הבנו שבעצם חן גדל בקיבוץ רעים, מרחק אווירי מאוד קצר מאיפה שיוסי נהרג, וככה סגירת מעגל מטורפת. מדהים. ועדיה, תספרי לנו איך הגבתם באמת לרצון של המשפחה להמשיך בפרויקט הזה. שתמשיכו בו, ושבאמת זה המורשת בסופו של דבר, שהוא הותיר אחריו. כן, בהחלט. הם שניהם, למעשה גם יוסי וגם חן, שניהם כיבדו את ערכי אהבת האדם, מה שנקרא, ואהבת לרעך כמוך, וזה גם ממש מבצע, ואהבת לרעך כמוך. אנחנו היינו המומים, כי זה דבר מאוד מאוד גדול, הכנסת ספר תורה, ועוד לעילוי נשמת חן, מאדם שלא הכרנו לפני כן. בית ספר שלם מתגייס למשימה, ואנחנו מעודכנים בכל התהליך. בסופו של יום, הספר ייכנס לרעים, שזו ממש, זה ממש סגירת מעגל. כן. זה מאוד מאוד מרגש. צריך רק... אנחנו רואים את זה עכשיו גם על המסך. צריך רק להמשיך. לא, חשוב לי פה להגיד, אנחנו
כל המיזם הזה נולד מעצם כל הסיפור של האחדות, וכל הסיפור של בעצם כל הבלגן שהיה לפני ה-7 לאוקטובר, והתחושה היא שקצת הכל מתחיל לבעבע מחדש, בצורות כאלה ואחרות, ואני חושב שסיפור כזה צריך לתת לנו תזכורת טובה מאוד. למה הם הלכו, ומה הצבא שלהם, והצבא שלהם היא באמת, כולם להירגע, אנחנו עם אחד, יש לנו בסוף ארץ אחת, אנחנו צריכים כולם להתאחד למען המטרה הזאת, ובאמת זה תזכורת מאוד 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 טובה לצבא שלהם. שניהם נהרגו על קידוש השם, ושניהם הצילו חיי אנשים. כן. וזה החשוב פה. זה הדבר החשוב באמת. ממש הערה קצרה. כל הכבוד לאזרחי המדינה, שהחליפו את הממשלה במלחמה, בעצם עשו המון דברים שמלחמה לא עשתה, אבל שלשום הייתי בחנוכה של בית בכפר סירקין, ברחוב הגפנים 20, שהקימו קבוצת מתנדבים כדי לטפל בנפגעי הנובה שעברו טראומה. פרויקט שעלה מיליונים, הממשלה השתתפה ב-40,000 שקל. זה הכל. מתוך תקציב של 620 מיליארד שקל. כן. זה פשוט תחושה שאזרחים נאלצים בעצמם לטפל בכל נפגעי הנובה, ובאמת כל הכבוד לחבר'ה שעשו את זה שם בכפר סירקין, פשוט דבר יוצא מן הכלל, פרויקט ענק עם בית, עם נאמר תודה וכו'. לעידו הרשקוביץ. שאפו לכם, כל הכבוד. ולעדיה, תודה רבה לכם ששיתפתם אותנו ביוזמה המרגשת הזו, ובאמת ככה נסיים עם סוף דבריכם, שבעצם מטרתם לאחד וללכד, ואנחנו מודים לכם ששוחחתם איתנו. תודה. תודה רבה. תודה רבה.